פרק ו. בשנת מות המלך עוזיהו, וירא את אדוני יושב על כיסא רם ונישא ושולב מלאים את ההיכל. שרפים עומדים ממעל לו, שש כנפיים, שש כנפיים לאחד, בשתיים יכסה פניו, ובשתיים יכסה רגליו, ובשתיים יעופף. וקרא זה אל זה ואמר, קדוש, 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 אדוני צבאות, מלוך כל הארץ כבודו. וינועו אמות הסיפים מכל הקורא, והבית ימלא עשן, ואומר, אוי לי כי נדמתי, כי איש טמא שפתיים אנוכי, ובתוך עם טמא שפתיים אנוכי יושב. כי את המלך אדוני צבאות ראו עיני. ויעף אלי אחד מן השרפים ובידו רצפה, ומלקחיים לקח מעל המזבח. ויגע על פי ויאמר, הנה נגע זה על שפתיך, ושר עווניך, וחטאתך תכופר. ואשמע את קול אדוני אומר, את מי אשלח ומי ילך לנו? ואומר, הנני שלחני. ויאמר, לך ואמרת לעם הזה, שמעו שמוע ואל תבינו, וראו ראו ואל תדעו. השמן לב העם הזה, ואוזניו הכבד ועיניו השע, פן יראה בעיניו ובאוזניו ישמע, ולבבו יבין ושב ורף עלו. ואומר, עד מתי אדוני? ויאמר, עד אשר ימשאו ערים מעין יושב, ובתים מעין אדם, והאדמה תשאה שממה. וריחק אדוני את האדם, ורבה העזובה בקרב הארץ, ועוד בה אסירייה, ושבה והייתה לבער, כאלה וכאלון, אשר בשלכת מצבת בם, זרע קודש מצבתה.